שלום כולם, ועכשיו אני עומד לעשות משהו כמו טוני, שאומרים כאילו, שמה אתה שומע, עיתון או טוני, זה איבילציה הזאת, ואני עומד לעשות אותו הדבר, אבל הפעם אני עושה את זה עם המילה פיפי, ועם האות פי באנגלית, אז פי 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 פי. טוב, תכתבו בתגובות מה שמעתם, את האות פי או את המילה פיפי. את האות פיפ באנגלית. טוב, נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.